מי זה בכלל? מי מכיר טיצ'ה מטולל? הנה כך כמה טיפים לפני שאתה מרשל. קודם כל עצור, תקרור, תזכור תוריד מטרת המצור. שים מיטות ימינה, אתה עומד לדור. מוזיקה פליי, פוקה של מור. Stay in the car, try to survive. Wow, Maury's a man with a vibe. He took my eye, he shouts in style. Watch out for every old woman on the road, keep alive. Relax, he won't be able to overtake a racing driver. תיכן גז, אל תפחד אתה נוהג בגז. ואם אתה פונה ימינה אז אל תשכח גם לאותת. Oh no, I got brakes on the test. מה רע? חלק יסודי במשוואה. לפני כל יציאה או מהגל תנועה. זהו רע, זה לא קלישה. אתה רוצה מלחמה? One more drive. One more drive. One more drive. זהירות סכינל במעבר חצייה. עוד לא קפצת באח למה נוחת אותה למדרכה. תניתות בזריזות, לא לפנות בחדות מוכנות. בסוף תמסור עדות. הבנת? רוט. One more drive. מיסטר קלסטר, סע לפסיכיאטר, יפקד לך קפטר ועל הפרססטר אמן תשתה ויקונומי כבר של ליטר. עד כאן וואו, תפגוש אותי בכביש חמור. אל תשכח מרחק בלימה לשמור. שחוט הלור מאחור ה-FUO. One more time, sing the chorus. More Moskovitz, did you catch the beat? One more drive.